העולם שלנו משתנה כל הזמן. איך נצליח להבין אותו? לימודים רב-תחומיים במדעי הרוח מקנים השכלה רחבה וכלים להתבוננות ולהתמצאות במציאות של היום. הלימודים האלה הפכו בשנים האחרונות למסלול יוקרתי במרבית האוניברסיטאות החשובות בארצות הברית ובאירופה. אולי בעבר היה נדמה שמדעי הרוח לא מעניקים מקצוע, אבל היום כבר ידוע שהתוכנית הרב-תחומית לא רק מרחיבה אופקים, אלא גם פותחת דלתות. שליש מהמנהלים והמנהלות בחברות הטכנולוגיה המובילות בארצות הברית למדו מדעי הרוח בשביל החשיבה הביקורתית והעצמאות האינטלקטואלית שמחשבה הרב-תחומית במדעי הרוח מעניקה. בתוכנית הרב-תחומית של אוניברסיטת תל אביב תלמדו דברים שלא תוכלו לשלב יחד בשום מקום אחר. פסיכואנליזה, תרבות דיגיטלית, רטוריקה, ניהול ומחשבה כלכלית ועוד. אני דוקטור ננה אריאל, אני חוקרת רטוריקה תיאורטית ומעשית. במבוא לרטוריקה תלמדו על הרטוריקה מימי יוון ורומא העתיקה ועד הציוצים של ימינו. איך אנשים משפיעים דרך השפה? מה הם עושים ממילים? וממה כדאי לנו להיזהר? הבחירה ברב תחומיות היא המגמה הבולטת בעשורים האחרונים. אם זו גם הבחירה שלך ושלך, הצטרפו אלינו למסע בעקבות הלא נודע.